דרגה חמישית, ואלס אנגלי, חצי סיבוב ימין, החלפה בקשת בלי הצמדה, החלפה אחורה מרגל ימין, החלפה קדימה מרגל שמאל, סיבוב ספינג, מסתיים באלכסון למרכז נגד קו הריקוד, החלפה אחורה מרגל ימין, החלפה קדימה מרגל שמאל, עם ספירה בבקשה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. תודה רבה, בזוק עם המוזיקה בבקשה. ארבע, חמש ואחד. תודה רבה.